חברים, יש פה קאץ'. עכשיו אנחנו עושים משימה של שלושתנו. יואו! חבר'ה! חברים, אתם צריכים עכשיו לבחור מספר בין 36... לא, בוא ניתן להם אופציות. כן, בין 36 ל-50. הרוב זה בין 50 ל-44. וואו, 40 אמרו מלא. קודם כל 30 ואף אחד לא אומר. אני רואה 40 ו-47. מלא 44, מלא 44 אני רואה. אני רואה 40. וואי, 42 גם. אוקיי, 40 או 44? יאללה, 44 חברים. 44 האמת איתי. שזה מספר ממש יפה. חברים, 44. It's your time to shine, גבי, שתן לנו יאללה. את זה. לא מאמין שהצלחתי. תעצמו עיניים, יש. מה זה? ותציירו את לוגו אינדה, מי שהצ'אט מחליט שהוא הכי קרוב מקבל נקודה. מה? זה המשימה. תעצמו... מה? זה המשימה. אבל על מה מציירים את לוגו אינדה? תעצמו עיניים. לא על רואים. דף לא כאילו? רואים. הבנתי, מציירים את זה על דף, חבר'ה. איש, קח עט. איך אתה מרגיש? חברים, ליאור ראשון. בבקשה, קח, יש לך פה דף. ליאור, מה אתה עושה? ככה כתבו את... קדימה ליאור, בהצלחה. מישהו החמיא לי על הדירוג. תודה רבה אח שלי. שמע, אני מת. זה טוב? לא יודע, סיימת? כן. אל תגיד לו, גבי. אל תגיד לו. אוקיי. יופי. גבי, ליאור, שים לגבי. איש! ברוכים הבאים צ'אט. רגע, אני עושה את זה תלת מימד. טוב גבי, ככה. זה... ככה הרסת לי את גבי, שב על כיסא החטיפה. שמע גבי, זה נראה כאילו הצטרפת לאל-קאידה. וואי, אם אני אעשי את זה, מה זה פדיחה? שמעת מה אמרתי? זהו גבי? סיימתי. תביא לי. האמת שזה מעניין. זה הרבה יותר טוב. כן? יאללה. אוקיי, שיט, זה לא טוב אם הוא אמר את זה. וואו, זה קשה. או! שאני יורה עליך יואו, זה סקאט. קשה ממש. מה אתה אומר שזה קשה ממש? וואו, זה ממש קשה. מה אתה אומר? יואו. אוקיי. רשימת הקניות של מישהו אמר, לא לא לא, אני גיימינג. לא, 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 אני אינדה, אני גיים. אוי אוי. מה זה? למה אתה עושה את זה מודגש? מה זה? האמת שזה... טוב, את האמת שהוא... אתה יודע, אבל זה יותר קל מה שהוא פה, עושה. פה, פה. תעשה מה כן, שאתה רוצה. כי הוא מתקן כי הוא פסקי מתקן את התקף. הטייסט, בדיוק, בדיוק. מישהו פה אומר, אני אוהב אותך אחי, אני אוהב אותך אני. גם אני אוהב וואו, אותך. עכשיו אין לי מושג איך אאוצ'ו. ליישר את הקו הזה. וואו. וואו. משהו שם... משהו פה לא... כל סטיית תקן שהוא ניסה לעשות משהו על התקלקל- החפה. משהו התקלקל בדרך. אוי לא. אני שומע אתכם. מה הבעיה? מה אתה עושה למען השם? זהו? אוקיי, יופי. אוי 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 יופי, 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 יופי. יאללה, טוב, תסתובב. איך אנחנו נראה את זה? רגע חבר'ה, בוא הגיע נתחיל הזמן להציג בוא נתחיל. לפי סדר הציורים. בוא נתחיל מליאור. אוקיי. חברים, כמה אתם מדרגים את הציור? אוי, אז זה. בום. וואו! וואו. ממש מרשים. שמע, הם אפילו לא נגעו אחד בשני! זה ממש מרשים. וואו, רגע, תראו את הסמל המקורי קודם. תביא כובעים. הנה, הנה, קח, יש לך פה. יש לך... הנה, אז תשים את זה ליד הסימן. זה די מרשים. זה די... וואו, ליאור, ממש טוב. עיניים עצומות זה כן. קשה. 8, מדרגים 8. וואו, 8, אני אוהב את המספר הזה. גבי אתה. אוקיי, אני לא יודע מה לשים. זה? הנה זה. זה גם לא רע. אוקיי, לא, זה על אבל הפנים. אתה נגעת בעין. זה על הפנים, מה יש לך ליאור? יפה, אני אתן לך 6. איזה 6? 5? 6. 5, אחי. 5? רגע, אבל... כן. 6, הרוב אומרים 6. אני מפחד לראות את שלי, אחי. אתה לא יודע מה עשית שם. וואי וואי. חבר'ה, אתם מוכנים לראות את של עידן? תהיו מוכנים. בהצלחה. מה זה? מה זה? מה זה? איך הגעת הגעתי לשם? לשם? אני לא יודע איך הגעת לשם. שנייה, תראו את הפוטנציאל. שנייה, תראו, היה פה את זה, אתם רואים את הנקודה? אז תדע, יפה ואז בהתחלה. ירדתי, הלכתי, ואז פה עליתי עקום, ואז זה, שתרמתי בטעות. חבר'ה, אתם יכולים גם להגיד מינוס. אני יצאתי חמר, אני יצאתי הרמתי את העט בטעות. ממש, ואז הייתי עשיתי- בטוח שאתה עושה תלת מימד. הייתי בטוח שאתה הולך על תלת מימד, תראה איזה יפה זה נראה אותך. וואו, לעשות תלת מימד זה לא, זה מטורף. התחיל טוב, זה התחיל טוב. זה פשוט איפה נכנס העט? בדרך. איפה העט? זה לא העט. יש לך עוד, איפה העט שהיה? איפה הוא? תראו מה יכול לצאת פה, צ'אט, תראו מה כן, יכול תלת לצאת. מימד תראו הוא איזה ניסה יופי, לעשות. תראו כן. צ'אט. למי הולך הנקודה? ליאור. ליאור, כן. חברים, גבוה, זה אחד. הברנש הכי חזק ליאור. ביוטיוב, גם הצייר הכי טוב ביוטיוב, אתם ראיתם את זה במשחק על הקמיליון. בקבוק אינדה בשבילך. באמת? כן, תתפש. וואו. הוא גם מלא במים, זה כאילו משומש. כאילו, זה כאילו, לא באמת. השאלה שלי היא כזאתי. מי הגיבור על שאתם הכי אוהבים ולמה? זה השאלה. מי הגיבור על שאתם הכי אוהבים ולמה? ולמה? זה לא, השאלה. ולמה הוא הכי טוב? ולמה הוא הכי טוב? כאילו כן, ולמה אוקיי, הוא מי הכי הגיבור טוב? על? זו שאלה קשה. מי הגיבור על שאתם חושבים שהוא הכי טוב ולמה? חבר'ה, זה השאלה של גבי, והוא יבחר עכשיו אחד שהוא ייתן לו 2 כרטיסים אני חושב, במתנה. תעשה את זה יותר מצחיק. למופע תעשה- של הנובים. תעשה מי הגיבור על שהכי דומה לגבי ולמה. מי אמר? מי הגיבור על שהכי דומה לי? הסתרתי אותך, גבי. לא, אבל חבר'ה, לא לכתוב את השם. אני רוצה גם סיבה. אני צריך לבחור בתגובה אחת אתם או, מבינים? יש פה תשובה מעניינת. או. תראה למעלה. ספיידרמן כי הוא מאוד רגיש והוא ילד חנון שלא מתייחסים אליו, ואז הוא הופך לגיבור על והוא ממש
ממש ממש כל העיר נדהמת, אני אוהב אותו כי הוא לא אוהב אנשים צחצנים. מעניין, תשובה מעניינת. זאת אומרת שהוא צנוע. כן, כן, מעניין. רגע, אבל אנחנו עכשיו מחלקים את זה? מישהו כתב דדפול כי הוא כזה ריל. יש עוד פרסים. אמרו לי שהוא פרסים. בסדר, אני חשבתי שזה בסוף עליי, בגלל זה התחלתי לשאול פה שאלות. שמעת, מישהו כתב דדפול כי הוא כזה ריל. דדפול כי הוא כזה ריל. זאת האמת מעניין. בוא'נה, כולם פה אוהבים את ספיידרמן. דדפול באמת ריל. היה עכשיו סרט. נכון, אולי בגלל זה. נכון. טוב, גבי, אתה תצטרך לבחור. איירון מן, אני מאוד אוהב את ההתפתחות. טוב, הם כבר הלכו פה למקום רגשי. לא, אין לי בעיה, אני אוהב רגשי. זה הרעיון. אני אוהב רגשי. וואי, איך אני אבחר את זה אבל? וואי, איזה תשובה. גבי, יש לך אחריות ממש גדולה מונחת על הכתפיים. וואו, תודה, ליאורי בא. חברים, גבי יסתכל עוד מעט על כל הדעות שלכם ויבחר זוכה או זוכה בזוג כרטיסים במופע של הנובים, שקורה ביום ראשון ושני הקרוב בסינמה סיטי גלילות, ליד הרצליה, ליד רמת השרון. גבי בלחץ, יש לו הרבה אחריות. תשמע, אני חייב להגיד, אני חושב שאני אלך על הזאתי שכתבה את ספיידרמן, כן, על אורי. אורי קוזני. אורי קוזאי, מזל קוזאי. טוב, קוזני מס! והיא אמרה, היום אני גם מעריצה בטירוף, ככה, הדמות האהובה עליי, פיטר פארקר, הוא זה שגרם לי לאהוב את מארוול ב-2021, ואני גם מתחברת לכל כך הדמות שלו, הוא חזק נפשית ואני מרגישה כמה הוא. שתדעי לך, למה אותך. בחרתי את זה? ריגשה אותך. כי אני ב-2017 לא ראיתי מארוול עד אז, וראיתי תור רגנרוק, ותור זה היה הדמות האהובה עליי, והוא זה שהכניסתי למארוול, לכן התחברתי ממש לתשובה שלך. כי את גם ראית וגם נכנסת לכל היקום הזה של מארוול, זה בדיוק מה שקרה לי. אורי קוזאי אני יקרה, יודעים שגם אותי עקץ עכביש פעם. אורי קוזאי יקרה, אני מבקש ממך לשלוח לי הודעה באינסטגרם או במייל. אוקיי, בוא נראה 11, 23. טוב, ליאור, יש פה כיוון, אתה בוחר. מה? הרבה אמרו 4. הרבה אמרו 4. טוב, נו. או 5 או 6, גם אמרו. בואו נלך על 4. או 4, 7. 5, 6. 4 קורץ לי. 4? כן. חברים, ליאור בחר 4 איש, בהצלחה, איש. בהצלחי. יאללה. תן לו את זה. בוא נראה. תוציא 5 שערות מהאף עם פינצטה. ותוכיח בתמונה. מה זה? זה כמו בסרט של סידני סוויניס. ותוכיח בתמונה, איך אני אוכיח? זה מגעיל. מה, אני הולך לעשות את זה בשירותים פה? חבר'ה, אתם פעם הוצאתם שערות מהאף? אוי ואבוי, זה גם כואב. אחי, אני אראה לכם תמונה. אתה חייב לעשות את זה פה. לא, מה יש לך? אחי, אתה הולך לבכות, זה ענק. לא, אז אולי מאחורה, כאילו שלא תראה את זה ללייב, אבל רק נכון, אבל שתסתכל. לא יראו את השערות, מה אתה מגזים? נו, אז אני טוב, אומר, יאללה, אנחנו בסדר. נאשר, אנחנו אז נאשר. תביא לי את הפינצטה המלכותית. חברים, יש בעיה, החדר נעול כי אילי במקלחת, אה, אז אנחנו ניקח את הפינצטה כשהיא תסיים, ובינתיים נעבור למשימה שלנו. יאללה, אני המשימה שלי. רגע. פשוט נעול, אני לא יכול רגע. איך. למה? גבי, יאללה חבר'ה, תבחרו לי מספר, אני רוצה עכשיו, תקשיבו לי, מספר מהגבוהים, אז תבחרו לי בין 22 ל-35. תיקח את 6. לא, ואז עידן ניקח את 7. מספר בין 22 לבין 35, צ'אט, אני רוצה ללכת על הגבוהים, כי אנחנו לא היינו עדיין בגבוהים. בין 5 ל-35? לא, בין 20 אתה רוצה משהו מהגבוהים? כן, בין 20 ל-35. בוא נראה. אומרים לך 34. 34, 30, 24, 23, 23 בגלל המופע. יאללה חבר'ה, אני זז. בוא נראה. חבר'ה, ליאור יעשה את המשימה שלו מיד שיהיה לי פינצטה. טוב, חבר'ה, אני על זה. אני מקווה שזה לא משימה רעה. אוקיי, בוא נראה. טוב, אתם מוכנים? 23. רגע, אני שם לך מוזיקת חקירה שלך. תשלח לחבר טוב בוואטסאפ את המילה דחוף, אם הוא לא חוזר אליך תוך דקה, קיבלת נקודה. אם הוא לא אם חוזר? הוא לא חוזר אליי תוך דקה, קיבלתי נקודה. מה? למה? בזה שאתה מוכיח שהחבר הוא לא חבר טוב, אתה מקבל נקודה? אז תשלח לי הודעה, לא אענה לך. לא. רגע. סתם לא, תשלח לי הודעה ואני אענה לך. גבי צריך בעצם, הוא צריך בעצם לעשות הודעה של דחוף למישהו שהוא בעצם לא זמין. יענה לך. תשלח את זה לחבר הכי לא זמין שלך. מי החבר הכי לא זמין שלך? רגע. מי לא יענה? מי החבר הכי לא זמין? מי לא לא יענה? רגע, אם הוא חוזר אליך תוך דקה, אם הוא חוזר אליך תוך דקה, קיבלת נקודה. הם מחקו אותה לו, סליחה, אני קראתי, לא שמתי לב שהם מחקו אותה לו. גבי, תקשיב, אתה... מעיין, תודה לך. גבי, אתה לקחת לנו עכשיו דקה מהחיים, אז בבקשה ממך. אוקיי, אז אתה צריך שהוא כן יענה לך. נראה לי קיסר, לא? מה קיסר? קיסר לא יענה לך שם? לא נראה לי שהוא יעלה לי מי עכשיו. יענה לך? תפסיקו לשגע את קיסר. אולי עמית? מה עמית? לא, אבל שיהיה חבר מהבית. אולי דולב? דולב לא תמיד עונה. דולב לא יענה. הוא לא תמיד עונה. וואי, אולי אלכס, יש לי חבר קוראים לו אלכס. אלכס? יואו, הוא יענה? או דולב או אלכס, זה אחד מהשתיים. אני לא יודע. מעיין. לא, אני אגיד לך מה, דולב, לדעתי הוא יצא עכשיו, בגלל זה לדעתי, דולב הוא לא זמין. לא זמין. דולב לא זמין. דולב לא זמין. וואי, אז אני נראה לי כותב לאלכס. אלכס יענה לך? אלכס דחוף תקשר, אני תגיד לי שולח. מתי, 3? האמת שדקה זה כלום. רגע, 3. 3, 4, ו... גבי, בהצלחה. בוא נספור לאחור, 60, 59, 40. וואו. יואו, לחוץ. שלחתי לאלכס. ההורים לא מרשים לך לבוא... למה אח שלי, למה?
רגע, ליאור, אנחנו בלחץ! נו, אלכס, אל תאכזב אותי! 15 שניות עברו, 15 שניות עברו. אלכס, תחזור אליי! נו, תהיה בטלפון! 15 שניות. יואו. נו, הוא לא חוזר אליי. אוי, לא. זהו גבי, אני במקומך מפסיק להיות חבר שלו. אני לא מאמין. יואו, אני לא מאמין, הוא לא חוזר אליי. 30 שניות עברו. יואו, אני לא מאמין. נראה לי הולך להפסיד של החיים. חבר'ה, הלך הנקודה של גביש. אתופלי, איך אתה אומר אתופלי? אתופלי. אתופלי. טוב, ככה אני בודק מי החבר האמיתי שלי. וואי. 45 שניות גבי. תשמע, אני במקומך מפטר את אלכס. אני יכול לעשות עוד משהו בלי 50. שזה קשור לנקודה? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. אני יכול לבדוק עוד משהו? אני יכול לעשות אותו דבר לדולב, לראות אם הוא חבר לא, טוב? לא. לא, בלי נקודה. תעשה, הפסדת בלי כבר. נקודה. בלי נקודה. הפסדת אפשר לעשות כבר. את זה לדולב. חבר גבי הפסיד ג'י וול פלייד, יש לך אני מינוס רוצה- נקודה? זה אומר שיש לו 0? לא מינוס. פשוט לא, לא יש לו קיבלתי. 1. לא קיבלת? לא, כי הוא חילק חשבתי את ירד לו. המתנה. צודק. חבר'ה, אני סתם עושה בשביל הספורט לראות אם דולב חבר יותר טוב מאלכס, אוקיי? שיש לי שני חברים. רגע, חבר'ה, אנחנו עכשיו הולכים לקרוא את ההודעה של דילן. אתם מוכנים? יש את ההודעה של דילן? כן. דילן שהוא ענה כתב- לך מהאתגר הראשון? כן, הוא אוקיי. רשם, listen, אין בן אדם שיותר מגיע לו לנצח בחופשה הזאת ממך. אתה הבן אדם שהוא כל כך בלאסט. בלסט כאילו? כן, אתה בן אדם פיצוץ. אתה לא, אוהב בלסט, לטייל... אולי בלסט. לא מאמין. תראה לי. רגע, חבר'ה, מה? לא בלאסט. תראה מי מתקשר אליי. דולב? אני לא מאמין שדולב מתקשר אליי. תענה. אחי, בחרת לא נכון. אח שלי. תעשה חשבון נפש. כן, בבקשה. אני לא מאמין, דולב. דולב, גבי, היה לו אתגר שצריך לענות לו תוך כמה שניות, והוא בחר במישהו אחר. באלכס, הוא יודע. באלכס, ואלכס לא התקשר, ואז הוא אמר, אני רוצה לראות אם דולב היה עונה, ואתה ענית, אחי. אתה לא בטלפון בדרך כלל. איזה יפה. אתה לא בטלפון, ממתי היית הוא הפסיד, הוא בטלפון? פשוט הפסיד. אתה צודק. אבל משחק אבן נייר ומספריים בטלפון. הוא משחק 1000 נייר ומספריים בטלפון, וזה למה הוא בטלפון, כי הוא לא בטלפון בדרך כלל. למה אתה משחק עם נייר ומספרים בטלפון? זה נשמע ממש משעמם. אני לא מאמין, תודה. האינסטקיוט, אתם זוכרים שפעם היה באדם כאן? גבי, אומרים פה מלא 7, 7? או 10. אני אומר 7. אני אלך על 7. ואז נבחר אחרי זה. 7? כן. יאללה, 7. תביא לי 7. תביא לו את השבע. חברים, 7 הוחלט, הרבה אמרו פה 7. מה? גביש. איש. גבי, מה יהיה איתך קח, איש? קח מה יהיה שבע. איתך? אוי, גבי, תביא לי. חברים, פתק 7. אוקיי. אוי, לא. מה קרה? מה כתוב שם, נו? תעשה כל 5 דקות קאץ' פרייז של מייקל ג'קסון בצורה רנדומלית בלילה. כל 5 אז דקות. תשים טיימר, נו. צריך להיות רנדומלי. תהיה ראשון. אתם מכירים את מייקל ג'קסון? רגע, איזה קאץ' פרייזים יש לו? ו... וואו! אתה יכול לעשות כזה... ביט איט! זה גם תופס. נכון. Just beat it! אתה גם יכול להגיד טריילר! אתה יכול גם להגיד כל 5 דקות. צ'יקה צ'יקה צ'ה! אתה גם יכול לקום ולעשות הליכת ירח פתאום. אני שם טיימר. שאת כל 5 דקות, אני פשוט צריך בצורה רנדומלית. לעשות אבל זה אומר שאתה מקבל נקודה עכשיו או שאתה מסיים או שנגמר עליי? כשנגמר הלייב נראה לי, כן. אני צריך לעמוד באתגר. אתה חייב לעמוד באתגר, זה נקודה. שמתי. אז בינתיים אתה עם פוטנציאל ל2 נקודות. אז אתגר הבא חבר'ה. אתגר הבא, חבר'ה, מ-33 עד 50 זה אתגר של אני שלושתנו. בפוטנציאל. נכון מאוד. חברים,